צהריים טובים. זה? שומעים? אז איך באמת באים ילדים לעולם? אני בטוח שיש לכם איזשהו מושג, אבל אני חייב להגיד שזאת שאלה שריתקה אותי מאז שהייתי ילד, מאוד קטן. פשוט לא היה לי מושג איך זה קורה, לא היה לי מושג. אני כמובן שמעתי את כל הסיפורים על החסידות ועל עלי הכרוב, וקיבלתי כל מיני הסברים לא ברורים כמו אבא ואמא מתנשקים, אבא ואמא שוכבים ערומים במיטה, וידעתי שמשהו חסר, כן? משהו חשוב. אז בגיל ההתבגרות החלטתי לבדוק את העניין הזה לעומק, אם אתם מבינים למה אני מתכוון. אבל אפילו אחרי הרבה שנים של שיפור המיומנות והטכניקה שלי, היו הרבה שאלות שנשארו פתוחות. רבים וטובים כמובן חקרו את התופעה המופלאה והנהדרת הזאת של הריון ולידה. ויש ספרות מקצועית בלי סוף על העניין, אבל חשבתי שיכול להיות מעניין לחלוק איתכם את הפרספקטיבה של הפציינט. זאת אומרת, הפרספקטיבה של הגבר המבולבל. כי אשתי ואני ניסינו להיכנס להיריון במשך שנתיים. זה לא היה אמור להיות כל כך מסובך, נכון? ולמרות שגייסתי את כל המיומנויות שרכשתי במשך השנים, זה לא עבד. והתחלנו לעניין כל מיני חברים שלנו ולספר להם על העניין, והם התחילו לתת לנו כל מיני עצות מוזרות כמו תאכלו הרבה ירוקים, או תיקח אבץ. קיבלנו כל מיני עצות סבתא כמו תשים ערק. איפה? תשים בבית ערק, תשים ערק בבית. אוקיי? מה, לשפוך על הרצפה, למרוח על הגוף, להחזיק בקבוק? מה? בדיוק, עכשיו שב תאכל. גברת, תניחי לי, תעזבי אותי, אני לא מכיר אותך. ואז הבנו שחבל על הזמן, ואולי כדאי שנלך לראות רופא. אז הלכנו לראות את הרופא של אשתי, שאחרי שהוא הקשיב להיסטוריה המינית שלנו, הוא הציע שאני אלך לעשות בדיקת זרע. מישהו פה עשה בדיקת זרע? כן, כאילו שאנשים יגידו, כן, אני עשיתי. בסדר גמור. זה לא משהו שאתה פותח בדייט ראשון. אבל התחלתי להתעניין, כן? התחלתי ללמוד. וגיליתי למשל, שגבר מייצר 100 מיליון תאי זרע ביום. זה המון, לא? זה פלא שיש לנו זמן לעשות עוד דברים. ואומרים שגברים לא יכולים לעשות שני דברים בבת אחת. נשמה, בזמן שאת ראית הישרדות, אני פה הנפקתי. אז אתם יודעים, אז שאלתי את עצמי, וגבר במהלך חייו, אם זה 100 מיליון תאי זרע ביום, במהלך חייו גבר ייצר בסביבות הטריליון תאי זרע. טריליון תאי זרע. ולמרות הכמות המרשימה הזאת, 40% מבעיות פריון משויכות לגברים. בין 5-10% מהגברים עוברים בדיקות זרע. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, כמה רע זה יכול להיות? זה לא כואב, אין הרדמה. בגדול זה קצת זמן איכות שלך עם עצמך. תעצרו כל גבר ברחוב, תשאלו אותו, סליחה, בא לך לעונן רגע? לא ידחה אתכם על הסף. אולי אם הוא ממהר לעבודה, גם לא בטוח. מצד שני זה גם לא כזה סקסי, אוקיי? כשאני הגעתי למחלקה בבית החולים, קיבלה אותי אחות שישבה מאחורי חלון, זכוכית, ושאלה אותי, הבאת זרע מהבית? אמרתי לה, לא, אני לא ידעתי שאני יכול. אז היא נתנה לי כוסית פלסטיק סטרילית כזאת, עם מדבקה עם השם שלי עליה, והפנתה אותי לשירותים הקרובים, ואמרה לי, בבקשה תחזור עם הילדים הפוטנציאליים שלך. אני אחסוך לכם את הפרטים, אבל אני יכול להגיד לכם שזה היה מאוד מאתגר. כי למשל, בקריזה של הבית חולים יכולתי לשמוע, דוקטור פיינמן, תגיע דחוף לחדר מיון, דוקטור פיינמן, תזדרז, אנחנו מאבדים אותו. לא בדיוק אפרודיזיאק קלאסי, אבל a man's gotta do what a man's gotta do, נכון? אז חזרתי לאחות והגשתי לה את הבציר שלי, ומאוד מאוד ניסיתי לא ליצור איתה קשר עין,
לא, באמת, זה מביך, באמת, זה מאוד מאוד מביך. תחשבו, זו אישה זרה לחלוטין, שיודעת בדיוק מה עשיתי לפני 5 דקות ועם מי שיחקתי. עכשיו, אני גם אומר לעצמי, רבק, את יושבת שם כל היום בחוסר מעץ, תתני יד, יש לי מכבי מגן זהב. מה זה? וגם יושבים פה הרבה אנשים מהתחום, ואני רוצה לשאול אתכם, איך זה שלא ימצאו מכשיר שיעשה את זה בשבילנו? לא באמת, תחשבו כמו ברפת, אתה בא בבוקר, יש ספסל ארוך, ישבו כל הגברים, יגיע הרפתן, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, עוד פעם אתה, בוקר טוב. לא לשכוח להעביר כרטיס מגנטי? למה לא? הטכנולוגיה כבר שם. בסין, ראיתי את המכשיר. כן. אנחנו גם שוק לא כל כך קטן, חבל, יש פה יזמים. כשהרופא ראה את התוצאות של הבדיקה שלי, נעלם לו החיוך, והוא אמר, תקשיב, זה רע מאוד. עכשיו ברצינות, זה היה אחד הימים הכי קשים בחיים שלי, כי זה כאילו שמישהו בא ואמר לי, תקשיב, אתה לא גבר. לא, זה היה מאוד מפחיד, כי התחלתי לחשוב, רגע, אולי אני לעולם לא אהיה אבא. אולי אני לעולם לא אממש את הפוטנציאל שלי, תרתי משמע. חזרתי הביתה עם אשתי, קברנו את עצמנו בפוך במיטה במשך כל היום, עד למחרת, וזה היה באמת, זה היה נורא. כי פשוט הרגשתי כישלון. לא מצאו שום דבר בבדיקות שלי, אבל רק אמרו לי שיש לי זרע עצלן. מעליב. מה זה זרע עצלן? תעקוף אותי, אני קושר את השרוך, תעקוף אותי. מה זה? לא, וגם לחשוב על כל הכסף שבזבזתי על קונדומים כל השנים. חבל. אז התחילו להגיד שיש כל מיני שיטות להשביח את הזרע. יש ניסיונות, אז לוקחים, עושים סלקציה, בוחרים את הזרעים שנראים טוב, ומחזירים אותם לרחם ביום של הביוץ. זה בדרך כלל נכשל, כמו שנכשל אצלנו 3 פעמים. אז לרופא לא נותרה שום ברירה, והוא הפנה אותנו לטיפולי IVF, in vitro fertilization, הפריה חוץ גופית, הפריית מבחנה, כמו שאתם יודעים. מישהו פה עבר IVF? וואלה. מישהו פה תוצאה של IVF? לא, זה היה נשמע מאוד מאוד מאיים בהתחלה, IVF. אבל ככל שעבר הזמן הבנו שזה פופולרי כמעט כמו בוטוקס. אז למי שלא מכיר IVF, זה מה שקורה בטיפולי IVF. זרע שנלקח מהגבר מפרה את הביצית הנשית מחוץ לגוף של האישה במעבדה, וכמובן שהביצית המופרית מוחזרת לרחם של האישה, ואם יש קליטה מוצלחת, הריון נורמלי לחלוטין מתפתח. הטכניקה הזאת פותחה באנגליה ב-1978, והיום בסביבות 1% מכל הלידות בעולם המערבי, תוצאה של IVF. זאת אומרת שאם שאלתי אתכם מי פה תוצאה של IVF, סטטיסטית 1 או 2 אמורים להיות תוצאה של IVF, אז זה כנראה, כן. בכל מקרה, IVF זה תהליך מאוד מאוד ארוך. האישה צריכה לעבור הרדמה מלאה, שואבים ממנה את הביציות, ידה, תעשו גוגל, למרות שנראה לי שאתם בקיאים. ואז יש את כל התהליך של אני אחסוך מכם את זה, אבל כמו שאתם מבינים, זה לא פיקניק. בעיקר בגלל שדיירים חדשים נכנסו לנו לחיים. הורמונים! בואו נדבר רגע על הימים האלה בחודש שבנות הזוג שלנו נמצאות סביב המחזור שלהם. PMS, מוכר? אוקיי? אז בטיפולי הפריה כל יום זה PMS, אוקיי? AM, PM, PMS. יש רגעים שאתה מוצא את עצמך נכנס למחשב, לאתר של דאעש, ואומר לעצמך, זה לא כזה נורא לעומת מה שקורה אצלי בבית, בוא נשאיר פרטים, בוא נראה. לא, הורמונים זה השטן, הורמונים זה השטן, אוקיי? עכשיו, ברור כמובן, אני לא אקח גרם מזה שמה שעובר על אנשים זה לא יתואר, לעומת מה שאנחנו עוברים, אבל עדיין אני לא יודע אם אתם יודעים שהורמונים זה הסם היחיד בעולם שגבר לא לוקח ועדיין אוכל כאפות מהתופעות לוואי. אז אנחנו עברנו 6 מחזורים של IVF לאורך בערך שנה. בכל מחזור כזה עובר 1 או 2 היו מוחזרים לרחם של אשתי, ואז היינו צריכים לחכות
תקופת המתנה של שבועיים, עד שהיינו מקבלים טלפון מבית החולים עם החדשות הטובות או הרעות. ולפעמים ההודעות האלה היו יכולות להימסר על ידי אחות שבמקרה הייתה תורנית באותו זמן במעבדה. היא לא ידעה מי אנחנו, היא לא עברה איתנו את התהליך, היא לא ידעה איפה אנחנו נמצאים בזמן בתהליך, מה עברנו עד אז, איזה קשיים עברנו, איזה טיפולים עברנו, ולמילים שלה היה אפקט מאוד מאוד גדול על הדרך שלנו להתמודד עם התוצאות האלה. מה גם ששבועיים זה המון זמן. המון זמן, כי אתה מנסה לחשוב, אתה מנסה לא לחשוב על זה. לא לחשוב על זה. אתה מנסה להיות עסוק. ואז יש איזה יום אחד שאתה פתאום נורא אופטימי, אתה אומר, יש לי הרגשה טובה הפעם, יש לי הרגשה טובה, אבל אתה מפחד להתאכזב, שוב. ומה שהכי קשה, זה שכבר אין שום דבר שאתה יכול לעשות כדי להשפיע על התהליך הזה. זה כמו לוטו. מילאת את הטופס, ועכשיו אתה מחכה למספרים שיעלו בגורל, ובינתיים אתה מפנטז על מה יהיה אחרי שתזכה. אתם מכירים את הסלוגן של הלוטו בניו יורק? All you need is a dollar in a dream? זה מה שאתה מרגיש. אז בוקר אחד, באחת מתקופות ההמתנה האלה, לאשתי נורא התחשק ביצי עין לארוחת בוקר. אז היא שברה ביצה על המחבת, והיו בה 2 חלמונים. סימן? אמרנו לעצמנו. צירוף מקרים, אבל הביצה שאחרי זה גם היו 2 חלמונים. וגם הביצה השלישית. תאומים? זה מה שמחכה לנו? בכל זאת 6 ביצים לא טועות. אנחנו פינטזנו כל כך הרבה במהלך התקופות האלה של ההמתנה. האם זה יהיה בן? האם זה תהיה בת? איך תיראה? איך נקרא להם? וכל פעם שקיבלנו תשובה שלילית היינו הרוסים. היינו פשוט הרוסים, ותמיד הייתה את השאלה, אולי זה אף פעם לא יקרה. זה היה כמו איזה קרב אגרוף עם יותר מדי סיבובים, וכל פעם אחרי שהיינו מקבלים נוקאוט, היינו צריכים לקום מהרצפה עם כוחות חדשים של אמונה וסבלנות, להרים את הראש ולהמשיך. מצד שני, IVF גם הטיפולים של IVF נתנו לנו הזדמנות לחוות חוויות נדירות ומדהימות. כמה רגעים לפני שהביצית המופרית הוחזרה לרחם של אשתי, נתנו לנו לראות אותה, מוגדלת על מסך. אני לא יודע כמה אנשים הייתה הזדמנות לראות בעיניים שלהם את השינוי הזה, את המטמורפוזה מתא מעובר עם כמה תאים למלאך הזהוב הזה. אז מה שאני בעצם בא להגיד זה דברים מאוד פשוטים. א', לא לקחת את החיים יותר מדי ברצינות. ודבר שני, המסעות האלה שהם קשים וארוכים, המסע הזה גם היה שווה כל רגע, כי בסופו אנחנו בורחנו ב2 בנות מופלאות, נוגה כמעט 7 ומיה שנולדה ממש לפני שנה, אחרי 13 טיפולים לאורך 18 חודשים. וכשהן יבואו לשאול אותי, אבא, איך באנו לעולם? אני פשוט אוכל להראות להם את ההרצאה הזאת. שזאת באמת הסיבה למה באתי הנה. תודה.